מבלי שנדע בכלל ונאשר זאת כמובן, מיד נהיה עם הסיפור המלא, אבל לפני. אף אחד מאיתנו לא אוהב, וזה בלשון המעטה כמובן, את ההתנהלות מול רשויות המס. לרוב אנשי רשות המיסים הם הצד החזק והחוקר, אלא שהיום התהפכו היוצרות. ראש רשות המיסים, משה אשר ואנשיו, נאלצו להגיע לדיון מיוחד בכנסת, שם הם נדרשו להסביר כיצד בדיוק ויתרה המדינה על כמעט מיליארד שקל למשפחת עופר. חברת הכנסת מרב מיכאלי, שלום. שלום, שלום סיוון. אז את היית בין יוזמי הדיון הזה בעניין משפחת עופר היום, שם נדרשו אנשי רשות המס. אין לי שום דבר אישי, לא נגד סמי עופר או משפחת עופר חלילה. אין לי שום דבר נגד אנשים שהם מצליחים, ולהפך, עושים מקומות עבודה ומפתחים את הכלכלה הישראלית. מה שיש לי זה נגד אי שוויון בחברה הישראלית. אי שוויון נגד מי שאין להם ולא יכולים להרשות לעצמם לקחת את עורכי הדין הכי עשירים, הכי שווים, הכי חזקים, ולכן משלמות ומשלמים עד הפרוטה האחרונה ולפעמים גם יותר מזה, לעומת אלה שיכולים מול המערכת לבוא ולהימלט ולשלם הרבה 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 פחות, למרות שהם אלה שמרוויחים הרבה הרבה יותר. אז בואי תשמעי מה אמר לנו נציג של רשות המיסים בדיוק בהקשר הזה בשיחה שמוקלטת. יש כמה משפחות במדינה הזאת שפשוט מנהלת אותה, כי הם עשירים מאוד מאוד, והם שחתם מאוד מאוד, הרבה מאוד שכירים. הם מפעילים את שוק העבודה במשק הישראלי. בגלל שהם כל כך עשירים, אז יש להם את האפשרות להגיע לכופר כזה או לקיצוצים. אם אתם, יש לכם חוב לגבי רשות המיסים, ואתם לא מרוויחים יותר מדי, ואתם לא מנהלים, אני מניח, אלפי עובדים, אז אין להם עניין לעשות לכם קיצוצים יותר מדי. אתה חייב מה שאתה חייב, אתם בסך הכל אתם, אני, בורג מאוד מאוד קטן במערכת. כשמשפחת עופר יש להם חוב של מיליארד שקל, תפסידו 10 מיליארד, בגלל שאנחנו נעזוב. לנו יש כוח, אנחנו מרוויחים. סליחה? ברגע שיש להם כזה כנס, אומרים להם, אתם הולכים לשלם מיליארד שקל, אז הם אומרים, באמת מיליארד, אנחנו ניקח את כל המטלטלין שלנו ונעבור לחול. אנחנו נעשה לכם פה פתגל פיתורים עצום, אתם אולי תרוויחו מאיתנו מיליארד, אבל תפסידו במשק הישראלי תנופה וצמיחה של 10 מיליארד. תחליטו מה אתם רוצים, כמה שיש לך יותר כסף, בעל המאה הוא בעל הדעה, כמה שיש לך יותר כסף אתה מחזיק את המדינה. אתה יודע, זה נשמע כאילו עשיר וטוב לו ואני ורע לו, זה צורם לאוזן. יקירי, יש פה אולי כמה? 10 משפחות של עשירים במדינה הזאת, הם מחזיקים לך את כל המדינה. אתה עובד בשבילם, אל תתבלבל. אתה עובד כמה שתעבוד, כמה שתרוויח כעצמאי, זה לא משנה, אתה עובד בשבילם. הם מנהלים את המשק הזה, ואתה עובד בשביל העסקים שלהם. אתה תלך, אתה תהיה חייב חוב של 2 מיליון למדינה, אתה תשלם 2 מיליון למדינה, כי מי אתה? אתה בורג. הם חייבים מיליארד. הם יגידו, תקצצו לי עד 100,000, אם אנחנו הולכים מפה. אתה תפסידו 10 מיליארד. חוק לא שווה לכולם, אין לי מה אפילו להתאמץ. בוודאי שלא, אתה לא בעמדה שלהם. ולהגיד רק 100,000, רק מיליון. כן. בשונה, אתה צריך להבין את הרציונל, זה הרציונל. אתה עובד בשבילם, הם מחזיקים את המדינה הזאת. העשירון העליון הזה, הכל מושחת, יש להם כוח, זה יהיה שיעור על החוק. כן, אני מודה לך. כן, אז אנחנו כאמור, תפקידנו זה לנסות ולאזן בין הכוחות החזקים לבין הכוחות הפחות חזקים. תראי סיוון, רק אתמול העברנו בקריאה שלישית במליאה את החוק שמגביל את שכר בכירים במשק. בין השאר בגלל שבדיוק היה ניצול לרעה של כוח עודף, ואנשים הרשו לעצמם לקחת או לקבל משכורת של 8-9 מיליון שקלים בשנה, כשיש להם עובדות ועובדים שמרוויחים פחות מ-5,000, פחות מ-4,000 שקל בחודש בחברה. זה הפערים שזה מייצר, הם מסוכנים באמת לעצם קיומנו כאן. זה כל הרעיון שאנחנו מנסות ומנסים להיאבק בו, ואנחנו גם נצליח. Okay. חברת הכנסת מרב מיכאלי, תודה רבה. תודה. תודה רבה, סיוון. אוקיי, עניין אחר.